אני הגעתי לפה בעקבות זה שקיבלתי הצעת נישואים, והייתה לי שן אחת שהיא הייתה קצת אחורה, ורציתי להספיק לעשות שיעור שיניים בעצם עד החתונה. אז חיפשתי ככה כמה זמן בכל מיני קבוצות של אינביזיליין בפייסבוק, מצאתי את המרפאה ואני ממש שמחה שהגעתי. הגעתי לפה עם חששות קצת שאולי הטיפול לא יספיק, היה לי בערך 4 חודשים לפני החתונה, שזה זמן מאוד קצר בשביל טיפול שיניים. וכשהגעתי לפה אז כבר הרופא אמר לי שאין שום בעיה וזה ייראה כבר מספיק טוב בשביל החתונה, ואחרי זה נעשה עוד קצת פינישים, וזה באמת היה ככה. הגעתי לחתונה עם חיוך מושלם, הספקנו לעשות כמעט את כל הטיפול, ואחרי החתונה היו כמה פינישים קטנים ככה לאישור אחרון. אני מאוד מאוד מרוצה מהיחס שקיבלתי, היה מאוד כיף להגיע לפה כל פעם, המזכירות הייתה זמינה לטלפונים לכל דבר הכי קטן שהיה צריך, ובסופו של דבר טיפולי שיניים זה גם יקר, והמחיר שקיבלתי הוא היה מחיר מאוד פרי. אז תבואו, ממליצה מאוד.